הבסיס לחשיבה חיובית זה קודם כל ההסתכלות החיובית. Mm -hmm. כי זה שני מנגנונים, יש את המנגנון שבא מבפנים כלפי חוץ, ואת המנגנון שבא מבחוץ כלפי פנים. הרבה יותר קל לאדם בעבודה הפנימית שלו, להיעזר בדברים החיצוניים כדי להשפיע על הפנים. כי לא רבים הם האנשים שמסוגלים להקדיש את עצמם לעבודה פנימית אמיתית. שתקרין אחר כך כלפי חוץ ותחזור פנימה. <אח> אנחנו, האנשים הפשוטים, בורא עולם ברא לנו את כל מה שצריך מסביבנו, כדי שנוכל עם הכלים האלה להשפיע בפנים, וזה מה שבאמת הרצון הגדול שלי, שהיום כל אחד ידע, יקבל איזה כמה עזרים בעצם, שהוא יוכל איתם להגיד איך אני רואה את המציאות שמסביבי, ומצליח למצוא את הטוב שיש סביבי. ואז כשאני מתמלא בטוב, יש עיקרון רוחני. זה היה כתוב הרי שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ברצונו הטוב. הוא כותב שם את המילה טוב, זאת אומרת, זה לא היה סתם רצון לברוא עולם. הרצון שלו היה רצון טוב לברוא עולם. זאת אומרת, התחליט. שכל מה שיש פה זה רק טוב, אנחנו רק צריכים לגלות את זה. אז מה חסר? איך עושים, איך מפנים את האבק, איך, איך... איך רואים רק את הטוב, איך? אז תן, הא... לי, תן לי ולצופים איזה טיפ ככה oh. לפתיחת התוכנית. אז, זה, אז בוא ניקח את הטיפ הראשון, שבעצם, אני אומר ככה, אדם כל הזמן מוקף באינפורמציה. היום זה מאוד מאוד מטעה. וואו, מטע. כמה אינפורמציה ה... יש לנו. היום סרטונים. אוף. אתה יודע, עכשיו זה, זה מדהים, סרטונים של שתי דקות, של שלושים שניות. הבן אדם, טק, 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 הוא, הוא, הוא לא מספיק בכלל להבין מה יש לו פה בפנים, מכניסים לו אינפורמציות, אינפורמציות, אינפורמציות. אדם שרוצה קצת להתחבר, זה אחד הדברים שאנשים שהתחילו קצת להתנתק, אם זה לשמור שבת, אם זה פשוט לקחת את עצמם לאיזה מקום שקט, בלי טכנולוגיה, הם פשוט אומרים, וואו. לא ידעתי שאני קיים בכלל, mm -hmm. לא ידעתי שיש פה משהו בפנים. הכל זה היה סרטון ההוא והוא מחליק וצוחקים והוא עושה yeah. וזה. ומה ההוא עושה ומה זה עושה ואיפה הם, אה והם בחול ואני בארץ. ו כל זה... היו, השוואות, השוואות, אני... השוואות, השוואות. הסוד זה להתנתק קצת. להתנתק על מנת להתחבר. כשאדם, או איך אומרים, קח פסק זמן. בשביל זה באמת יש לנו גם את השבת. את השבת זה מתנה, אתה יודע, גם אם לא הייתי מסתכל על זה עכשיו בראייה יהודית ומתוך אמונה, עצם הדבר הזה של לקחת יום אחד בשבוע, לסגור את הטלפון, לשים אותו בצד, לא חברים ולא עבודה ולא הורים אפילו, אתה יודע, להיות רק אתה עם בורא עולם, עם עצמך. זה פשוט, זה, זה ממלא מצברים, אין... זו מתנה שאין כדוגמתה, ומהשבת הזאת, השבועית, למדו צדיקים גדולים גם ולמדו... גם על ימות השבוע. בדיוק. תעשה לך גם שבת במשך היום. כמו שאתה מבין את התועלת של שבת במשך השבוע, תעשה לך שבת בריצה, בפרט בדור של המודרניזציה, תעצור הכל, תכבה את הפלאפון, כן? גם את השני, גם את ההוא, גם את הזה, שחי, זה, יש לך איזה חמישה מכשירים, לא אתה, אתה יודע, בן אדם. כן. תכבה הכל, לך לפינה שקטה. ותסתכל, יש עולם, ויש אתה, ויש גם עוד מישהו שם שאוהב אותך. תעשה לך שבת במשך היום, אתה תרגיש עונג שבת במשך כל היום.